מסר למזלות האש, תעלה אריה קשת. מסר למזלות האש, תעלה אריה קשת. לשבוע הקרוב. קודם כל, אני אגיד דבר כזה, שברוך השם אתם מרגישים שדברים מתחילים להיפתח, דברים מתחילים להסתדר, לאט ובטוח, אבל עדיין זה לא עד הסוף. זה לא עד הסוף, כי לחלקכם יש הקפדות, איחולים, שלא תצליחו, שלא ילך לכם טוב בכל דבר ודבר שאתם עושים. מי שמרגישה שהדברים אצלה לא יושבים עד הסוף, סימן שיש לה או יש לך הקפדה. אני יודעת לבדוק את זה. אפשר לפנות אליי בפרטי בנושא הזה. בענייני זוגיות, אני אומר ככה, למי שתפוסה בנישואים, יש הרבה עליות וירידות, הרבה דברים שאת מוותרת, מבליגה, ואת פשוט שוכחת מי את, וזה לא המטרה. את לא התחתנת כדי לשכוח את עצמך. את התחתנת כדי לחלוק חיים עם בן אדם. זה לא אומר שאת צריכה לבטל את עצמך. שימי לב לזה. בענייני זוגיות, למי שבזוגיות ולא נשואה, אני אומר שעד שאת לא תרפי את הנפש מטראומות ילדות, כל גבר שתכירי לא יהיה בשבילך, כי את תמיד מחפשת בו את הפגמים שהרסו אותך. עד שאת לא תרפי את הנפש שלך, את תזמני לך גברים שבורים לחייך. וגם בזה אני יכולה לעזור, לשנות את המעגל השבור הזה אצלך. מי שרווקה, גרושה, אלמנה, רווק, גרוש, אלמן, אני אומר שכל כך נכוויתם, כל כך התאכזבתם, אתם עם לב שבור כזה גדול, שאין לכם אמון שתכירו באמת זוגיות אמיתית. תיתנו ללב להתרפא, תתמקדו בקריירה, והזוגיות תבוא בערך 4 חודשים מהיום. שיהיה שבוע מבורך לכולם.